טיסה 747 שלום, כאן הקברנית שלכם לערב. טיסה לתאילנד יוצאת ממש ברגעים אלו. אתם מתבקשים להדק חגורות ולשים פלאפונים על מצב טיסה. תודה. וואו! יא! האולטרס! עידו בי! צוקי! אתם מוכנים? היא נכנסה למועדון אבל הוציאה לכולם את העיניים עם רגליים כאלה לא פלא זה לא חוקי להיות עם תחת כמו שלה מרוב המבטים שלי אני עוד אכנס לכלא היא חמה לא מהעולם הזה כי עם השיזוף שלה היא בטח גרה על השמש ובבוקר איזה אנג אובר מחכה לי כששאל מה עשינו אמש מרגישים בתאילנד אני והיא בסוטון מוקד איתה הלילה במסיבה של פולמון מרגישים בתאילנד Lady boy רק לשים לו רעל בהורמונים זה אמיתי, יש פה בחורה עם בולבול ענקי שתיתי ים ולא מזה, בא לי להקיא וואלה, יש את הכלי כמו אקדח עמד מולי טעול נשא גיליתי, גילתה את החדר מיון ואז תפסו אותי די שוטרים, בבקשה, תעצו אותי זה לא הוגן כי אם את לא דיפוז עשו אותי, עזבו אותי בסך הכל רציתי להנות ישנן בנות, ישנן בנות, שאינן בנות מרגישים בתאילנד, אני והיא בסוטון רוקד איתה הלילה במסיבה של פול מון מרגישים בתאילנד, אני והיא בסוטון רוקד איתה הלילה אני ואת, אז מה אני ואת, וכל הגוף שלך אני ואת, אז מה אני ואת, וכל הגוף שלך אני מוקד בה, אני מפשיט אותה, אני מוקד בה אני מפשיט אותה, אני מוקד בה אני מפשיט אותה, אני מוקד בה Lady boy.